הרבה שואלים אותי לאן הגעתי אחרי כל השנים האלה. והכוונה היא כמובן בצבירה של רכוש, של כוח, יוקרה, כסף ויופי שצברתי סביבי, לפי הערכים של החברה הקפיטליסטית. אז אני אומר, ההון שצברתי הוא נצחי ואינו תלוי בחומר. הוא כולל להיות אהבה, שמחה, נתינה, הקשבה, להיות אותנטי לקול הפנימי, למי שאני. הוא כולל עיסוק בדברים שאני אוהב ושאני הכי טוב בהם, כמו יצירה וכתיבה. והוא כולל גם צבירה של חוויות ושל ריגושים ושל חברים ושל כבוד להורים. ובאמת, בשקט פנימי ושלווה. תזכרו, כאשר נמקד את תשומת ליבנו בערכים ובמשאבים נצחיים שהם אינם מוגבלים, נצליח לחולל שינוי תודעתי בחברה ובסביבה שלנו ובאנושות כולה. אז, לאן הגעתי אחרי כל השנים האלה? הגעתי לכאן, ועכשיו החיים יפים. השאלה היא, לאן אתם רוצים להגיע? לאן אנחנו רוצים להגיע?